פעם אני ניסיתי לבוא לריפוי מתוך מקום של אני רוצה להפוך הגרסה הכי טובה של עצמי, להיות יותר מוצלחת, יותר טובה, ואז הבנתי שזה פשוט לא יכול לעבוד ככה, כי ברגע שאני אומרת שאני רוצה להפוך להיות גרסה טובה יותר, זה אומר שאני היום לא טובה. עכשיו, בשביל לאפשר לעצמי ריפוי, אני צריכה לרצות להפנות אנרגיות, להכיל כאב, לחבק וללטף ולרפא את הפצעים שבתוכי. ולמה שאני ארצה להפנות אנרגיות למשהו שאני תופסת כלא טוב? ריפוי הוא לא עוסק בגרסה הבאה שלי. ריפוי עוסק בלאהוב ולקבל את הגרסה הנוכחית שלי, בלחבק את המקומות החשוכים שבי, בלחבק את המקומות שהיום אני לא אוהבת, אני לא מקבלת, את המקומות הכואבים שבי. זה ריפוי. כל ניסיון לגשת לריפוי מתוך מחשבה שבעתיד אני אהפוך להיות משהו יותר טוב, יותר גדול, בעצם מחבל בסיכויים שלי להירפא. ריפוי עוסק בכאן ועכשיו, בכאב שקיים בתוכי היום, ברגשות שעולים מתוכי היום. הרי העתיד הוא אשליה, אוקיי? העתיד הוא לא קיים. וכשהמחשבות שלי הן על העתיד, אני בעצם לא מאפשרת לעצמי להיות בהווה. ואם הריפוי הוא מתקיים רק בהווה, אז אני בעצם לא מאפשרת לעצמי להירפא. וזה ממש תובנה ששינתה לי את הכל, כי בעצם הבנתי שאני לא מצליחה לעבור ריפוי, כי אני לא מאפשרת את זה. וברגע שהתחלתי להתמקד בלאהוב את עצמי היום, את מי שאני היום, ולקבל את עצמי היום, ולא לנסות לשנות אותי, אז התחלתי לחוות ריפוי, ואז התחיל להיות לי הרבה יותר טוב עם עצמי. התחלתי להרגיש הרבה יותר בנוח בתוך האור שלי, בתוך הגוף שלי, עם מי שאני כמו שאני, ולא מתוך רצון לשנות, להחליף, להיות אחרת. וזו ממש תובנה שהיא חזקה, שריפוי עוסק בלאהוב ולקבל את מי שאני היום, ולא בגרסה הבאה שלי.